בפרשת שלח לך למדנו על מצוות הציצית במסכת שבועות חפתת א', מנחות מהם ג' ב', למדנו ששקולה מצוות הציצית כנגד כל המצוות, אז זו מצווה נשגבה, חביבה ונעלה, אז כדאי לדבר קצת בטעם מצווה זו. אז ספר החינוך כותב במצווה שין פ"ו, שורש המצווה נגלה בכתוב שהוא למען נזכור כל מצוות השם תמיד, מסביר ספר החינוך. ואין דבר בעולם יותר טוב לזיכרון כמו נושא חותם אדוניו קבוע בכסותו אשר יחסה בו תמיד וליבו עליו כל היום. אז אדם שהוא עבד נושא חותם של אדונו, זו הציצית, היא חותם של עבדות, חותם של מלכות. התור בסימן חף ד' באורח חיים כותב, עיקר מצוותה על זכירת המצוות, ובכל שעה ובכל רגע צריך לכך דוגמה, כי אדם שמזהיר לחברו על עניין אחד, אז הוא קושר קשר באזורו, קשר בחגורה שלו, כדי שיזכיר לו. ולכן יש בה ה' קשרים כנגד ה' חומשי התורה, וארבע כנפיים כדי שבכל צד שהוא יפנה, יזכור תמיד. האור החיים הקודש כותב, לכן יש בציצית דווקא ארבע כנפיים ולא שלוש, ולא חמש, כי הרי הקודש ברוך הוא זה ששולט על ארבע כנפות הארץ, על ארבע קצוות תבל. ואם היה שלוש או חמש כנפות בציצית, זה כבר היה מבטל את כל מהותה של הטלית, איבדה את הכוונה, ולכן אין לעשות ציצית שכזו. ולכן ציווה הקודש ברוך הוא שיהיו החוטים בצבע לבן, כדי לרשום את המידות שלו בנו, המידות שלו של חסד ורחמים וטוב, הם רמוזות במין הלבן. והתחלת גם כהי רומזת על שליטתו בשמיים, כי התחלת דומה לרקיע. אבל הארשך הקודש מבאר באופן ברור את ציצית, וזה פירושו של הארשך. אם יאמר אדם, איך תאמר אליי שאני אזכור את כל המצוות? 613 מצוות, הסתכלתי הרבה פעמים על הציצית, וזה לא בדיוק מזכיר לי את תרי"ג המצוות, אני לובש ציצית כל היום, וזה לא מזכיר לי. לכן כתוב הפסוק, והיה לכם לציצית, רק אם תעשו זה לכם עבור ציצית, אז הוזכרתם את כל מצוות השם, מסביר הארשך. אם כשאתם עושים את הציצית תכוונו, שזה סימן להזכיר לכם את כל המצוות, אז כשתראו, תזכרו. זה יזכיר לכם לכן את כל תרי"ג מצוות, אבל אם תעשו את הציצית דרך מצוות אנשים מלומדה, לכוונה לזכור, אז כשתסתכלו על הציצית, אמנם לא תזכרו. הסביר הארשך, משל לאדם, שהוא רוצה לזכור איזה דבר, אז הוא תמיד שם איזה חוט באצבעו, וכשהוא מסתכל על החוט, הוא נזכר באותו דבר שהוא רצה להיזכר בו. אבל אם אדם יקשור איזה חוט על האצבע שלו רק בגלל שהיא כואבת, ואחר כך הוא ישכח משהו ויגיד לאנשים, אני לא מבין איך שכחתי, לא מסוגל להבין איך שכחתי, הרי היה לי פה את החוט על האצבע, יגידו לו שוטה שבעולם, הרי לא קשרת את האצבע שלך אלא מפני הכאב, לא קשרת אותו כדי לזכור. לכן כתוב, והיה לכם לציצית, כאשר תעשו את הציצית, תעשו אותה לשם שתסתכלו ותיזכרו במצוות, ואז וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. מה שאין כן אם תעשו את הציצית שלא על מנת לזכור, זה לא יעבוד וזה אכן לא יזכיר לכם את המצוות.